כל בוקר היהודי אומר, אלוקיי, נשמה שנתת בי טהוריי. טהורה זה אור, בלשון של ספרי החסידות והקבלה, שורשה מתהירו הילאה, מהאור, מהתואר העליון. מהות הנשמה של האדם זה שלמות אלוקית. מהות פנימית עמוקה, חלק אלוקא ממעל ממש, זה מהות האדם. אבל היהודי ממשיך ואומר כך, אתה בריאתה, אתה יצרת, הורדת אותה לעולם הבריאה, הורדת אותה לעולם היצירה, אתה נפחת בי בתוך הגוף, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתידי תלה ממני ולהחזירה בי לעתיד לבוא. כשהנשמה הטהורה נמצאת בתוך הגוף, האדם נמצא במאבק גדול ביותר. כי יצר לב האדם רע מנעוריו. משעה שננער, כמו שאמרו חכמים, לצאת מרחם אמו. תינוק שנולד פה בתוך העולם. כולנו שנולדנו פה בתוך העולם, קיבלנו אתגר מאוד מאוד קשה. החלק, היצר הרע, יצר לב האדם רע מנעוריו, היצר הרע, הנפש הבהמית, בלשונו של האדמו"ר הזקן בספר התניא, ששורשה משבירת הכלים של עולם התוהו. יש שורש גבוה מאוד לנפש הבהמית, אבל זה שורש של שבירה, של משבר. וזה מביא את האדם לאפשרות לחוות רגשות הפוכים מהאמת, שליליים. ואז יש לאדם התמודדות. האם הוא יגלה, יחשוף את השלמות העצמית שלו, את הנשמה הטהורה, או את הקולות החיצוניים שלו, שקשורים עם היצר הרע, וידוע בחסידות, שיצר הרע זה גם מלשון ציור. הציורים הרעים שהוא חווה בעולם, שהם מושכים אותו לכיוון אחר, לכיוון הפוך. ויש התמודדות מאוד לא פשוטה של האדם, שמתחילה כבר אצל האדם הראשון, בגן עדן. יש מה שלא עושים, אבל מה קורה אצל האדם וחווה? הם עושים מה שאמרו להם לא לעשות. הם מקשיבים לקולות של הנחש, לקולות הבעייתיים שמפילים אותם, מוציאים אותם, הורסים להם את החיים, מוציאים אותם מגן עדן, לא רק להם, לכל האנושות, ומובילה אותם להתמודדות, למקום עפר אתה ולעפר תשוב. בעצב תלדי בנים, עולם עם בעייתיות, עם קושי. בתוך ההתמודדות הזאת של האדם בעולם, אחד היסודות הכי עיקריים זה שיש לאדם בחירה. וכיוון שיש לו בחירה, יש לו אחריות. ראה, נתתי לפניך היום. אומרת התורה בספר דברים, את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. יש לך בחירה לבחור בטוב. אבל מה קורה אם אני עושה טעות קריטית, מהותית, לא בוחר בטוב, בוחר ברע, מזיק לעצמי, מזיק לסובבים. יש השלכות רגשיות שלי עליי, יש השלכות רגשיות על הסובבים. אדם, כן, אדם מועד לעולם. אדם מסוגל לטעות. הוא שייך לטעויות. זה המושג מועד. צריך כמובן להיזהר כי אתה עלול לטעות. ברוך השם, לא עשיתי אף טעות. כל חיי
פעלתי, רק בחרתי בטוב. לכן מה? אני צריך להיות שמח ואוהב ורגוע ומודה. מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי, ואני מחזיר לך אותה. מודה לך כי היא שלמה ומהירה. כמו שנאמר בסוף הברכה שהזכרנו מקודם, כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך. מגיר תודה על כל הטוב. יופי, בחרתי בטוב, התמודדתי, עשיתי תפקידי, עמדתי בשליחות שלי, והכל טוב. עמדתי בשליחות, בהתמודדות העצמית שלי, עם עצמי, עם עולמי הפנימי, עם היצר הרע האישי שלי. כן, וגם עמדתי באחריות החברתית, הסביבתית שלי, באמת היטבתי לאחרים, לא הזקתי, חינכתי נכון, פעלתי בצורה נכונה, לא נפלתי ליצרים ולטעויות שפוגעות בי ובסביבה שלי. הכל טוב, אני יכול להיות שמח ומאושר. אבל כשאני נופל ומתפתה ונכשל והורס ומזיק לי והורס ומזיק לאחרים, אני לא בסדר. אני אשם. מה אני אשם? זה קרה? לא, יש לך בחירה. אתה אשם. לא התכוונתי, לא ידעתי, אבל יש לך אחריות לבחור. בחרת לא נכון. קח אחריות. אוקיי. כל אחד בעולם שלו, בחרתי לא נכון. לא ידעתי, לא משנה. היית צריך לבחור, היית צריך לדעת. בחרת לא נכון, קח אחריות. כל הנזקים שגרמת לעצמך ולאחרים תלויים בך. אוי אוי אוי. אם אתה כזה לא בסדר, פושע שבחר ברע, הזיק לעצמו והזיק לאחרים, אשמנו, אתה לא בסדר. קח אחריות. ואז מה הרגש של האדם שמרגיש שהוא טעה וגרם נזק, לפעמים נזק שאי אפשר לתקן אותו, לעצמו ולאחרים. יש לו כאב נפשי מאוד גדול. הוא לא יכול לסבול את עצמו בעקבות התוצאות. למה עשיתי כך? למה בחרתי לא נכון? לא התכוונתי, לא, אבל למה לא נזהרתי? לא ידעתי, אבל למה לא ידעתי? והנה התוצאות. ואז האדם חווה אשמה עמוקה. האשמה הזאת היא בעצם מערערת את כל זכות הקיום של האדם. כי אם עשיתי נזק כל כך קשה, אני לא ראוי לכלום. אני אשם. אין יותר גרוע שהאדם חטא, הפסיד את תפקידו, לא ביצע את תפקידו, הזיק לאחרים. לא, אני לא לוקח אחריות. זה לא אני אשם. ככה זה קרה כי זה לא תלוי בי. זה כי לא ידעתי, לא למדתי, פיתו אותי, הרבה דברים, הרבה סיבות. אני לא אשם. לא נזהרת ותוצאות הרסניות. כן, לא יכלתי להיזהר, לא ידעתי, לא חשבתי, מה אתה מצטדק? מה אתה לא לוקח אשמה? כן, אתה למדת ממישהו, אדם הראשון, שהקדוש ברוך הוא בא אליו ואומר, למה אכלת מעץ הדעת? מה הוא אומר? האישה אשר נתת עמדי. אומרים לנו חכמים, הוא היה כפוי טובה, הוא השליך את האשמה עליה. הוא פונה לאישה, אז מה היא אומרת? הנחש. בסדר. כנראה יש תכונה אנושית של הגנה פנימית אמיתית, להשליך את האשמה על הסביבה, על אחרים, לא להיות אמיץ ולהגיד אני אשם, להשליך את האשמה על הסביבה, על האחרים, ולברוח מהאשמה.
אם נסתכל עמוק בנפש, נבין שהצורך להטיל את האשמה על אחרים זה צורך קיומי עמוק ביותר. כי אם אני אשם, אין לי זכות קיום. אם התוצאות הנוראיות שעשיתי, אני גרמתי אותם, אני לא יכול לשאת את אז מה עדיף? להתעלם, להדחיק את האשמה, ולהשליך אותה לאחרים. הם עשו, אני לא התכוונתי, ככה זה קרה. מה אפשר לעשות? לכן, הצורך להטיל אשמה לאחרים, להאשים את כל העולם בטעויות שלך, ובבחירות הלא נכונות שלך, זה צורך קיומי. ולכן, בני אדם בוחרים לא לקבל על עצמם אשמה, אלא להאשים אחרים. אבל אם אני לא מצליח לשרוד על ידי שאני מטיל את האשמה על הסביבה ועל אחרים ועל האירועים, ואני מתייצב בכנות מול הטרגדיה שקרתה בעקבות הבחירה הלא נכונה שלי, או חוסר הזהירות שלי, או טעויות שעשיתי, אני מתייצב מול זה, וואו, זה נורא והיום. רגש האשמה שאני טעיתי והפסדתי וגרמתי, הוא כל כך עמוק וקיומי, עד שמביא לי במקרה הטוב דיכאון עמוק, ובמקרה היותר קשה הרבה יותר גרוע מזה. האשמה על הטעויות מביאה לנו מקומות פנימיים הרסניים ביותר. כי אני גרמתי את כל הרע הזה, את כל הבעיות האלה. יש לי אחריות. עד כאן זה על טעויות אמיתיות. טעיתי, באמת הזקתי. ואז אני מנסה להטיל את האשמה על אחרים, לא התכוונתי, וכשאני מתייצב מולם ואין לי אפשרות לברוח, וואו, זה הורס אותי. חלק מהבעיה ברגשות אשמה, שלפעמים אדם מטיל אשמה על עצמו, אחרי שהוא ניסה להטיל אותה לאחרים, על דברים שבכלל כבר לא אשם. יש תכונה שאדם מגיע למקום ההרסני הזה, והוא כבר אשם הרבה מעבר למה שהוא אשם. אז יש לנו כאן שני מצבים. יש מצב אחד, אתה באמת אשם, אתה מנסה להתחמק מזה, ויש מצבים שכבר, זה חלק מהעניין, שהאדם לוקח אשמה, הוא פגוע, והוא כבר לוקח אשמה על דברים שהוא אפילו לא שייכים אליו, אבל מעומק ההרס העצמי שהאשמה גורמת לאדם, הוא לא יכול לסבול, והוא לוקח על עצמו הרבה דברים שגם הוא לא התכוון, הם קראו לו. לכן הרבה פעמים אנחנו מוצאים באדם שעבר טראומה, משהו פיגוע או משהו אחר טראומטי, שהוא מרגיש רגשות אשמה גם על משהו לא אשם. עובדתית לא עשיתי כלום, אבל הוא חווה את האשמה הפנימית הזאת גם במקום הזה. ואז מתוך התיאור שתיארנו עד עכשיו, אנחנו בעצם מבינים שאוי לי מיוצרי ואוי לי מיצרי. אני מטיל אשמה על אחרים, אוי לי מיוצרי. מה, אתה לא לוקח אחריות? קיבלת הנחיה אלוקית. קח אחריות. ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע ובחרת בחיים. אז אם אתה מטיל, אני לא אשם, אוי לי מיוצרי. למה אתה לא לקחת אחריות? לקחתי אחריות. אוי לי מיצרי, מזכות הקיום שלי. מהחוויה הכי בסיסית שלי. אוי אוי אוי, מה יהיה? כי אני עכשיו נהרס באשמה. ולכן, רגש אשמה אמיתי, אמיתי הכוונה, נכון, בריא, מתוקן, צריך ברור מאוד עמוק. ברור פנימי מאוד עמוק, להבין מתי לקיחת האשמה היא נכונה ומתי היא הרסנית. לכאורה אני צריך לקחת את האשמה, לקחת את האחריות על הטעות שלי. אבל אם היא הורסת אותי,
הורס את החיים, הורס את הקיום, את זכות הקיום. אז מה אני עושה? אז כנראה היא לא נכונה. ולכן אחד הבירורים הפנימיים היותר עמוקים זה לדעת מה הסוד של לקיחת אחריות אמיתית על עצמי, כולל לקיחת אשמה, ואיך עושים את זה בצורה נכונה. בואו רק נבין את הסיטואציה. השם ישמור, אבל טעיתי ולטעות שלי קרה נזק עצום, אמיתי, נורא והיום, בעקבות הטעות שלי. להתחמק מהאשמה? לא בסדר. לקחת אשמה, אני לא יכול לסבול את עצמי. אני איבדתי את עצמי. אז מה כן? מה נכון? מה צריכים לעשות? מה הדרך הנכונה להתמודד עם הסיטואציות האלה? וזה הבירור שאנחנו רוצים לעסוק בו בשיעורים הללו, להבין נכון מהי לקיחת אחריות מתוקנת, בריאה ושלמה, ומהי לקיחת אחריות טועה, מעוותת והרסנית.